צהריים טובים. רבותיי, אנחנו נמצאים בעיצומו של מהלך. הדברים מתגלגלים פשוט משעה לשעה בקורדיסטן. קשה מאוד להעריך הערכה בפרספקטיבה היסטורית לגבי דברים שאנחנו נמצאים ממש בעיצומם בשעות אלו, בימים אלו וברגעים אלו. רבותיי, צריך בדרך כלל מהלכים פוליטיים, משמעותיים, היסטוריים, הם בדרך כלל יש בהם מימד של הגוף המחליט החלטה הפועל מול הגופים האחרים ומימד נוסף של הפוליטיקה הפנימית. וכדי להבין שורה של דברים, החל מ... אין בתולדות הכורדים, אין בתולדות הציונות ומדינת ישראל, אין בארצות הברית, מן הראוי תמיד להסתכל על משתי הזוויות ומשני הממדים הפנימי והחיצוני. וזה מסבך את התמונה קצת. נוח לנו לחשוב במושגים מונוליטיים, כורדים, ישראל וכולי. נכון, יש, אבל צריך גם להסתכל פנימה, וזה מה שאני אנסה לעשות בכמה אולי הערות, כי ליותר מזה אין לנו זמן. תראו, הרפרנדום, המשאל העם, הוא ביטוי מובהק לשאיפה הכורדית של הציבור הכורדי למדינתיות, למדינה. זאת שאיפה שמשאל העם נועד להפגין אותו כלפי העולם, כלפי העיראקים, כלפי האיראנים, הטורקים, מי שלא יהיה. אבל הוא גם היה שינוי מסוים, אולי אפילו מהאסטרטגיה או של ההנהגה הכורדית במשך עשרות שנים. האסטרטגיה אמרה ככה, אנחנו זהירים. ג'לאל טלבני, שנפטר לפני השנה, אמר פעם, עצמאות מלאה, מדינה מלאה, זה חלום מן אל-אחלם, זה חלום מהחלומות, זה חלום של משוררים. אנחנו במצב גיאופוליטי מסוים, מוקפים ללא מוצא לים, אנחנו יכולים לחתור למטרות יותר. כלומר, הנהגה הכורדית תמיד הסתכלה השאיפה, עצמאות, מדינה. ונעשה בקורדיסטן משאל עם לא רשמי, ששם ברור היה שהכורדים רוצים עצמאות. ב-2014 נשיא קורדיסטן, מסעוד ברזני, התחיל מהלך פוליטי לקראת משאל עם. המהלך הזה היה פרובלמטי מבחינה אזורית, אבל הוא החליט לעשות צעד אמיץ לקראת זה. איננו יודעים אם זה היה החלטה מוחלטת ללכת, זה הייתה קביעת קו, אנחנו הולכים למשאל עם. זה לא, וכדי להרגיע את כולם אמר, זה לא הכרזת עצמאות, זו איננה הכרזת עצמאות. כלפי פנים, כמו שמתאים להרבה פוליטיקאים, אמר, כן, זה עצמאות, אבל בשיחות עם ראש ממשלת עיראק, אמר, דברים ישמעו אחרת. אנחנו חותרים לעצמאות, אבל עצמאות אינה פירושה היפרדות מעיראק. זה קצת לרבה את המעגל, אבל זה חלק מהניסיון איך לאכול את הפודינג ושיישאר שלם. כלומר, איך להרגיע את הגורמים החיצוניים המאיימים על כורדיסטן, ומצד שני, לנסות למתוח את האפשרויות עד קצה הגבול היכולת. כלומר, עד עצמאות, כמעט, עד כמעט עצמאות. כי משאל העם בכל מקרה, גם אם לא עצמאות, היה מפגין כלפי העיראקים, כלפי ממשלת בגדד, כלפי העולם, את נחישותם של הכורדים לעצמאות. ואז מבהיר עד כמה שהנהגה הכורדית חייבת להשיג כמה שיותר עצמאות, גם אם לא פורשים מעיראק. ב-2016 המגמה הזאת מתחזקת, אבל היא גם משתלבת במאבק פנימי בתוך החברה ופוליטיקה הכורדית.
ואנחנו צריכים לזכור שהפוליטיקה הקורדית מחולקת למעשה היום ל... היום היא מפוצלת הרבה יותר, אבל היסטורית לשני זרמים, זה של ברזנים, ה-KDP, המפלגה הדמוקרטית הקורדיסטנית, וה-PUK, האיחוד הפטריוטי הקורדיסטני של ג'לאל טלבני. נוסף על כך, צמח כוח חדש, גורן, תנועת שינוי, עם מנהיג שהוא בן דורו של טלבני, נאושירן מוסטפה, דמות מיוחדת ומרשימה מאוד, פחות ידועה מעבר לקורדיסטן, אבל בהחלט דמות שיצאה, מגמה שיצאה נגד שחיתות שפשטה בקורדיסטן, נגד הדומיננטיות של שני הכוחות שהפכו עם כל היריבות ביניהם, למעשה לממסד הקורדי. זה שיקף במידה רבה את השינוי הסוציולוגי שחל בקורדיסטן. התדמית של הקורדים, הנה שם, אי שם בערים הגבוהים והניסיים, מעבר להררי החושך, יש איזה שמשפטים קורדים. רבותיי, זו חברה עירונית, עוד הרבה, עם הרבה שבטיות, אבל זו חברה שעברה אורבניזציה, עלייה ברמת השכלה. היום רוב תושבי קורדיסטן העיראקים עירוניים, בערים הגדולות. זה כבר עם מעמד בינוני רחב מאוד, עם אוניברסיטאות. רבותיי, זה כבר ציבור קורדי אחר, זה שינוי שחל, וזה בא לידי ביטוי באותה תנועת גורן, שזכתה רממות בתמיכה של כוחות צעירים. רבותיי, פה הגיעו הקורדים לאיזושהי סתירה. מאבק לאומי של תנועה לאומית דורש לעתים הקרבה, נכונות, למאבקים שהם לא הנהגה מאוד חזקה, משמעת מסוימת. זה המאבק לאומי דורש דברים אחרים מה שדורשת חברה אזרחית שצומחת ומנסה להיות דמוקרטית יותר, יותר שקופה, ויש פה איזושהי סתירה בין בניית מדינה בתוך מדינה, שזה קורדיסטן, כפי שנבנתה מאז נפילת סדאם חוסיין, למעשה מאז 91 עם הפסקה של מלחמת האזרחים שם, אבל מדינה בתוך מדינה, שזה דרישות של מדינה שצריכה להיות ממוסדת, מאורגנת, לא מושחתת וכך הלאה, והן דרישות של תנועה לאומית שמאבקה עוד לא הסתיים. פה מגיעים לאיזושהי סתירה, לא פשוטה. ואנחנו צריכים לזכור שזה אחת הבעיות של הקורדים, איך לנהוג. הבעיה הזאת לא נפתרה. היום הטרגדיה של הקורדים היא שהכוחות, אותם הכוחות שמנעו את עצמאות קורדיסטן מאז מלחמת העולם הראשונה, ולדעתי למעשה מאז ימי הביניים, איראן, טורקיה, או אימפריה עותמאנית קודם, ועכשיו איראן וטורקיה ועיראק, מאז מלחמת העולם הראשונה, אותם הכוחות קיימים, אותם הכוחות הם נתונים גיאופוליטיים. זאת אומרת, גם במאה ה-21 עדיין שאלת מוצא לים היא שאלה קריטית. והקורדים מודעים לכך. המהלך שהם עשו מתח את הגבול, ובשלב הזה, נכון היום, הם נאלצו לסגת מאותם השטחים שהם השתלטו עליהם במסגרת המאבק נגד המדינה האסלאמית. הגורמים האנטי-קורדים בעיראק מנצלים את זה, את ההזדמנות, כדי לנסות ללחוץ, לפורר, כמו שאתמול ברזני אמר, מסעוד ברזני אמר, לפורר את קורדיסטן. זה מעמד שבתוכו ישנה מחלוקת פנים קורדית, קשה, בין הכוחות, האם ברזני, מסעוד ברזני, רשאי להמשיך להיות נשיא, או שצריך לעשות בחירות לנשיאות, בינתיים מהלך מעניין מאוד, שהוא למעשה ויתר על הנשיאות, אבל בפועל יעמוד בראש מועצה פוליטית עליונה, שלמעשה תרכז את כל הכוחות, את כל הסמכויות הפוליטיות. זה לא פשוט, זה לא פשוט גם מבחינה צבאית, כי מתברר שהפשמרגה, הכוחות הקורדים, וזה היה ברור קודם, לא היה ברור עד כמה, הם לא מאוחדים, יש שני פשמרגה. נכון,
למעשה הכוחות הלאומים הקורדים מחולקים אפשר לומר לשלוש. הפשמרגה שקשורים ל-KDP, ל-PUK, ויש יחידות שהתחילו לאחד אותם. אבל בסך הכל מה שקרה בקרקוק זה בין היתר שאין תאום, שלא לדבר על השירותים החשאיים. השירותי הביטחון של שני הצדדים הם לא מאוחדים לחלוטין. כיוון שהם הוקמו בשעתו בין היתר לפעול נגד גורמים חיצוניים, איראנים, עיראקים, אבל גם אחד כנגד השני. וזה אחד הטרגדיות. יש קושי עצום לאחד חברה, מערכות צבאיות, ביטחוניות, כלכליות ואחרות שצמחו בצורה מיוחדת על בסיס ההיסטוריה הקורדית במאה ה-20. אני מציג את כל הדברים האלו הקשים, כי זה מקשה מאוד. כיוון שזמני קצר, אני רוצה להצביע עכשיו, לא, להצליק עם ההצבעה על הדברים הקשים שישנם שעומדים מפני הקורדים, להצביע גם על עוד דבר אחד, על האופציות של האסטרטגיה הלאומית הקורדית, והשלכותיהם גם עליהם. האופציות. אחת זה החזון הגדול, המדינה הקורדית הגדולה, עם חלקים של טורקיה, סוריה, עיראק, איראן, חלום של מוצא לים באזור איסקנדרון, אלכסנדרטה, קצת פרובלמטי, שם הקורדים היו פעם, היום הם מיעוט שם באזור הזה. כלומר, חזון גדול של המדינה הקורדית. השערות השנייה, מדינה קורדית קטנה יותר, מצומצמת, ריאלית יותר, במסגרת עיראק. אבל מה לעשות? גם טורקיה, גם איראן, כולן רואות בזה איום. אסטרטגי ממדרגה ראשונה, מחשש של אירידנטה, כלומר שקורדים אצלם ירצו להצטרף לה, ולכונן באמת מדינה קורדית עם מזרח אנטוליה, מזרח טורקיה, עם מערב איראן. זאת האפשרות השנייה. אפשרות שלישית. אפשרות שלישית היא אוטונומיה רחבה, כמעט מדינה, כמו שהיה עד עכשיו, אני מקווה שהקורדים ידעו איכשהו להתאמרן מול הלחץ העצום שהם נמצאים שם, ומול המחלוקת הפנימית בתוכם, ידעו לשמור לפחות על הדבר הזה ולהמשיך לפתח אותו, בניית מדינה בתוך מדינה, תוך טיפוח אופציה להיפרדות. כי רבותיי, אנחנו לא יכולים לחזות את העתיד. אף אחד לא יכול לחזות את התפרקותה של ברית המועצות ולא של יוגוסלביה וכך הלאה. אנחנו לא יודעים את העתיד ואת ההתפתחויות. אם תהיה רעידת אדמה גלובלית נוספת מסוג כזה או אחר, ייתכן שתהיה הזדמנות גם לנצל את זה לעצמאות. כלומר, לטפח עד הגבול של אפשרות של אפשר לעבור לעצמאות. כלומר, זה יכול לעבוד בעיראק אולי, זה קשה מאוד להניח איך טורקיה הריכוזית, במיוחד שארדואן תסכים לזה, איך איראן, אבל זו מטרה, אלו מטרות שאכן הקורדים יכולים לעבוד. וזה לא יהיה חידוש גדול כל כך, רבותיי. כך הייתה המערכת הפוליטית הקורדית בצורה אחרת, בלי להשוות בתנאים כמובן, זה עולם אחר. עד אמצע המאה, עד שליש הראשון של המאה ה-19, אמירויות קורדיות שהיו אוטונומיות למעשה בתוך אימפריה עותמאנית וגם בתוך איראן. שבהם התקיימה גם תרבות קורדית, גם שפה קורדית וכך הלאה, כל הדברים האלו. ייתכן שבעולם המודרני זה מה שיהיה. ומה שמחזק את זה, זה מגמות, הייתי אומר, פדרליסטיות שקיימות בעולם. אנחנו צריכים להסתכל על עולמנו ולראות, הנה יש תהליכי גלובליזציה שכולם... אבל יש גם תהליך דיאלקטי כזה שבו, במקביל לו, או בתוכו, מתפתחו גם מגמות פדרליסטיות. אז נכון, קטלוניה הלכו צעד רחוק מדי, וייתכן, אבל בפועל המגמות האלו קיימות. ייתכן שהדברים האלו גם יהיו גם במזרח התיכון. לכן המאבק הקורדי, זה לא תהיה מערכת אגב יציבה, היא גם תציג גם בפני ישראל לא מעט אתגרים לא פשוטים. שיחייבו חשיבה אחרת, גם מבחינה אסטרטגית, גם מבחינות אחרות, אבל גם יפתחו, לדעתי, אפשרויות שונות.
ייתכן, אנחנו צריכים להסתכל על האפשרות הזאת. הקורדים לא הולכים להיעלם, גם אם המשבר הנוכחי לא ייגמר טוב מבחינתם. המאבק הלאומי שלהם הוא מאבק ארוך, ייתכן שעוד יימשך הרבה מאוד זמן, וייתכן שיימשך במסגרות האלו היותר בתוך המדינות. יכול להיות שזה יהיה מנוף מסוים גם לשינויים בתוך המדינות, וכך חלק מהמשכילים הקורדים אומרים, ייתכן שאנחנו צריכים להיות המנוף לשינויים, שינוי בתוך עיראק, אולי בתוך איראן, ודאי חייב להיות בתוך טורקיה. כלומר, אלו שם שלוש אופציות, החזונית, הריאלית שהיום היא בסימן שאלה הזאת בעיראק, והשלישית, האם איזה מהם רצויה לנו, זה כבר נושא אחר. הנושא, בכל מקרה, שתהיינה, גם כשתהיינה אוטונומיות ולא מדינה קורדית אחת, יהיו למדינת ישראל לא מעט, ייפתחו לא מעט אפשרויות. גם במקרה כזה, ואז החשיבה תצטרך להיות הרבה יותר מורכבת, גם כלפי הקורדים בטורקיה, שזה בעיה מבחינתנו, כמו שבעיה מבחינת ארצות הברית, כל מיני אינטרסים ישראליים, ונעזוב רגע את ארדואן בצד, נסתכל על טורקיה בכלל. ייתכן שפה אנחנו עומדים בפני היווצרות מציאות חדשה, שנצטרך לעשות איזשהו סוויץ' ולהתחיל להתרגל לחשוב בהתאם לכך. ומה שאני יכול להגיד זה רק לאחל לקורדים שיצליחו לצאת מהמשבר הזה עם מעט ככל הישר נזקים.